קסנטיפה זכתה לפרסומה לא רק כי הייתה אשתו של הפילוסוף היווני העתיק סוקרטס, אלא גם כי הוא הפך אותה למודל של אישה רגזנית. בשנים הארוכות שלה כיועצת זוגיות נתקלה דוקטור שרה ברסלרמן במקרים לא מעטים שהזכירו לה את הקשר בין סוקרטס לקסנטיפה. הספר בנות קסנטיפה נמצא אצלי כאן, ואני אראה אותו למצלמה. מסכם את החוויה הזו. הנה הספר, אנחנו אומרים שלום לך שרה, וגם לגיא קורן, עיתונאית בידיעות אחרונות ומנטורית להעצמה נשית. גיא, את שמת נפשך בכפך ובעצם ראיינת את שרה לספר, נכון? כן, שלחו אותי ממוסף 7 ימים בידיעות אחרונות, אמרו לי, אוקיי, את גרושה באושר, לכי תראייני מישהי שהוציאה הספר הזה שנשים נעשות ביצ'יות אחרי הנישואים ובעיקר אחרי הלידה הראשונה, ונשואה באושר 40 שנה. מה בעלך חושב על הספר? בעלי חושב שהוא ספר, מיותר לי להגיד, מבריק. בגלל זה נשואה באושר. בדיוק, כן. כי סיכמנו שהשתניתי אחרי הנישואים. כבר סיכמנו מזמן, לפני כמה הרבה שנים. יש באמת, זה שאני אגיד שאת צודקת ואולי גם גאיה, אולי, יש איזו אסמכתה מדעית שאישה משתנה אחרי הנישואים? תראה, קודם כל יש מחקרים שמראים שנשים משתנות לקראת גיל 40, בעיקר אחרי לידת הילדים, יש משהו שנותן להם כוח שלא היה להם בשנים הראשונות או לפני לידת הילדים. יש כמה מחקרים כאלה שמראים את זה, וזה כבר לא מחקרים חדשים אפילו. מעבר לזה, מה שאני אבל טוענת, זה לאו דווקא, הפוקוס שלי הוא לא על אנשים, הפוקוס שלי הוא על זה שהמבנה של המשפחה היום בעצם לא מתאים להיום. הוא נשאר כמו שהוא היה בימים של קסנטיפה, או לפחות כמו שהוא היה לפני 100 שנה, והשינויים הפמיניסטיים, היציאת נשים לעבודה, לא שינתה את המבנה של המשפחה. ומה שאני בעצם... יש אי התאמה בעצם בין החיים המודרניים לבין התא המשפחתי שנשאר בחיים הקודמים. זה רק עשה רע לנשים. הן צריכות להוכיח את עצמן בעבודה, להיות מבריקות בעבודה, והן צריכות להיות אימהות מושלמות, והם דורשים מהם גם שהאחריות על הבית היא שלהם. ובעצם לא נעשה מהלך דומה אצל הגברים, שכבר היום אנחנו שומעים רבים מהם, מהגברים הצעירים, שרוצים לרדת מהקרוסלה הזו, ששם הם נדרשים להיות רק מפרנסים. את מסכימה, גאיה? אני מסכימה עם זה שגברים, אבות, רוצים לעזור, אבל כשגבר מוציא את הילדים שלו מהגן, אז אומרים, וואו, איזה אבא, הוא אב השנה להתעלף. בעוד שאם אני אעשה את זה, זה נורמלי וזה לגיטימי. כן. מה שאני אהבתי מאוד בספר שלה, זה למה נשים נעשות באמת כאלה מתוסכלות ומרירות אחרי החתונה. למה? בגללכם. בסוף אנחנו אשמים. אני טוענת שזה... הגברים והתקשורת. אני אומרת שגם אתם קורבנות באותה מידה. אני אומרת שזה בגלל שאין שינויים. אין גבר שיבוא לבוס שלו ויגיד לו, תשמע, אני רוצה להישאר חודשיים או 3 בחופשת לידה, מה דעתך? והבוס יגיד לו, תקבל העלאה במשכורת בגלל זה. אין גבר שיבוא לבוס ויגיד, אני רוצה לבוא 2-3 בשבוע מוקדם הביתה, להיות עם הילדים שלי, והוא יקודם בעבודה. אז אני אומרת שיש משהו שגם נשים וגם גברים סובלים מהם, הזוגיות שלהם מתערערת, ואני רואה את זה יום-יום אצלי בקליניקה, ועדיין אין... שיתוף פעולה, כאילו יש, עדיין אנחנו חיים באיזה מקום אנרכוניסטי של מלחמת המינים. במקום שתהיה שיתוף פעולה של גברים ונשים שיגידו, החוקים לא מתאימים. בואו נשנה את זה. טוב, יש כל הזמן מאמצים להגיע לחופשת לידה גברית. אז הוסיפו יום, אחרי, אתה יודע. יום, שבוע. זה לא זה. אולי העניין הזה שהאישה בעצם כל היום בבית, בסטיגמה אני מדבר עכשיו... מזמן לא כל היום בבית. אבל אחרי היום עבודה היא כל היום בבית. היא לא נחה, היא לא... אני יכול לתת דוגמה מהמשפחה שלי, שאשתי, למרות שהיא מאוד מאוד משכילה, הרבה יותר ממני, בעצם כשנולדו ילדות, היא... לקחה על עצמה, אגב, היא רצתה, היא יזמה, אני הייתי בעד שהיא תעבוד והכל, לגדל את הילדות, אבל זה שאני כל היום בחוץ, והיא כל היום בבית, תסכל אותה, מה עשתה? היא דיילת אוויר באלעל עכשיו. וואו. עפה לי. כמה שיותר רחוק להתאפס. מה זה עפה? אבל אני חושב שאני הבנתי לגמרי את הקטע הזה שאתה משייט לך, לא משנה שאתה עובד קשה והכל, אבל בסוף מי שנותן את אולי זה עניין של הכרה. שאין את ההכרה שהדברים שהאישה עושה הם obvious, הם מובנים מהלב. לא, אבל גם אם יש את זה, עדיין אתה עדיין יש לך את התפקידים שלך, ולאישה יש את התפקידים שלה, ולא משנה כמה אני אהיה משכילה וקרייריסטית והכל עדיין, בסופו של דבר,
יש פה איזושהי התנגשות, וגם מי לוקח לרופא, או מי מסיע לחוגים, או ולמי עדיין... מתקשרים מהגן כשהילד חולה? כן, עדיין, אנחנו נשארנו מי באמת בקבוצות לפני 40 וואטסאפ שנה. האינסופיות האלה של ה... הרוב, גם נכון, אבות, הרוב. גם אבות, אבל גם כן. אבות, גם אבות. אבל- מה שיפה אבל באמת אצל שרה זה שהיא עדיין חושבת והיא מנסה, והיא כנראה גם מצליחה מן הסתם, להשאיר את כולם נשואים עדיין למרות כל המלחמות האלה. כי כשאליי מגיעים לקליניקה, אני רואה כאלה שכבר התייאשו. כי את רואה אותם אחרי גירושין לא, בעצם. באים להתייעץ איתי לפני. אוקיי, שכבר כי משהו נורא בראש נורא כבר קשה. יסתדר להם. שרה, את יודעת כשנכנס זוג, שזה זוג שלא תצליחי להציל אותם, או שזה זוג שאפשר להציל אותם? פרמטר מאוד פשוט, מאוד פשוט. אם שניהם רוצים, אני אצליח להציל אותם. בוודאות, אני אומרת לך. ואם רק אחד... אם אחד לא מספיק לי. צד אחד לא רוצה מספיק. והצד השני מתלבט. לא מתלבט, אז אני אומרת לו, תרד מהגדר, או תרדי מהגדר. יש כאלה. אי אפשר אחד ישב על הגדר ואני אעבוד עם השני, אני לא נשואה לו. אבל את גם כתבת, אני לא יודע אם בכתבה או בספר, שהיה זוג שהיו אצלך לפני ואחרי, ואת שמת לב להבדלים גם בהתנהגות ובשפת הגוף, גם שלה וגם שלו. נכון. לפני ואחרי החתונה. נכון, נכון. כי קרה פה משהו. שוב, נולד ילד וקרה משהו, והוא המשיך להתפתח בדרכו, והיא שהייתה מהנדסת מוכשרת, יצאה לחופשת לידה, והחיים כבר לא נראים אותו דבר. זה זוג שאפשר להציל, כי הם שניהם רוצים. זה הפרמטר היחידי שלי. כי יש הרבה דברים שהם טכניים. איך לריב, איך לתאם. כן, איך לריב נכון. כי אפשר לריב ולהשאיר... אלפי שיטות איך לריב. שתיקה של 10 ימים זה לא. זה נורא, כן. אפשר להשאיר שדה חרוך כשפוגעים מתחת לחגורה. לא שוכחים את זה. ואפשר לריב בצורה כזו, שזה רק התחלה של שיח. דרך אגב, אני בעד לריב. להתווכח, לא לריב. כן, לא חשוב איך קוראים לזה, אבל לפרוק, לא לצבור, תראי, לפרוק. יש המון אמוציות בתוך זוגיות. אנחנו מאוד רגישים לבני הזוג שלנו, יותר ממש לנהג מונית. טוב, אני רק רוצה לסיום להזכיר קסנטיפה, עשינו לה עוול. היא צדקה לדעתי. ברור, הוא נכנס הביתה כשהיא שטפה את הבית. עם תלמידיו, סוקרטס, אחרי ששטפה ועשו לה מלא בוט. כן, ועוד הוא צוחק עליה. והיא שטפה לה תדלי, לדעתי זה לגיטימי לגמרי. לגמרי. חתיכת קסנטיפה שאת. בנות קסנטיפה, שיהיה בהצלחה עם הספר, תודה רבה לשתכם. תודה רבה.